could, bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitch, you smoking dro, bitch, you know. Bust like 44 when I spit that flow, cause we go. אז מה קורה אנשים, כאן אילן וברוכים הם באים למדריך חדש בערוץ שלי. ובמדריך הזה אני מראה איך להתקין ארמור סטטוס. אז כן, הנה אני אראה לכם עכשיו מה זה ארמור סטטוס למי שלא יודע. אתם יכולים לראות פה, כשאם אני מחזיק משהו זה מראה, אם אני לובש ארמור זה מראה לי את הארמור, אם אני שותה משהו זה מראה לי את מה אני שותה, ומתחת לארמור את מה שאני מחזיק ביד, כל אתם יכולים לראות פה. אז כן, עכשיו אני אראה לכם איך להתקין את זה. דקה חוזר, ביי. אז חזרתי אליכם, אלה המודים שאתם צריכים, אלה ו... זה וזה לא חייב, זה רק פשוט, זה המוד של iPixel וזה Optifine, זה אם אתם רוצים פשוט להוסיף. אלה שלושת המודים, אחד של הארמור ואחד של השיקויים, של כל האפקטים של השיקויים, מה שמראה לכם, וזה צריך את זה בשביל ששתי אלה יעבדו. אז אתם נכנסים לאתר הזה, כמובן הוא יהיה בסקריפשן. אתם יורדים למטה, יש לכם ארמור סטטוס, את זה מה שמפעיל אותם, וסטטוס אפקט. אתם מורידים את שלושתם, אני אראה לכם אחד איך מורידים. הנה יש לכם פה דאונלוד, הנה יופי, רגע עכשיו נחכה 3 שניות וזהו, וזה מוריד לכם. אתם עושים קיפ ככה עם כולם וזהו. עכשיו השלב הבא שאתם צריכים זה את הפורג', עוד פעם פורג' כמו במוד של iPixel. אתם יורדים למטה, כמובן מורידים ל-1.7.10 recommended ו-installer, מורידים, כבר ראיתם איך מורידים בסרטון הקודם. בוא נוריד, אוי, פורג' 1.7.10, בוא נעשה אינסטולר. יופי, ואתם מורידים את הפורג'. עכשיו אני אראה לכם איך מתקינים את הפורג' למי שלא יודע או שלמי שלא זוכר. הוריד לכם, אתם פשוט לוחצים אוקיי וזהו. עכשיו אתם צריכים לחכות, וכמובן שאתם צריכים שכבר יהיה לכם קובץ של 1.7.10, אני אראה לכם. ועכשיו אתם נכנסים לאחוז אפדאטה אחוז נקודה מיינקראפט, יורדים למטה, יש לכם פה ורז'נס. אתם צריכים שיהיה לכם כבר 1.7.10 פתוח, מי שלא יודע פשוט נכנסים למיינקראפט עם 1.7.10 ואפשר לצאת, ואז ככה יהיה לכם עוד אחד כזה של הפורג'. אז מה שקורה נוספת, תהיה לכם תיקייה של מודס ריקה, למי שלא יופיע פשוט יוצר תיקייה, לוחץ ניו על פולדר וקורא למוד. עכשיו אתם נכנסים לתיקייה מוד, אפשר כבר לצאת מהאינטרנט אם הורדתם הכל, ולפה אתם לוקחים את כל המודים שאתם רוצים, זה אופטיפיין והמוד של iPixel, פשוט מחקתי הכל בשביל להראות לכם, ופשוט שמים פה עד לפה. זהו, סיימנו, עכשיו רק להיכנס למיינקראפט, זה מה שנשאר. בואו ניכנס למיינקראפט. יופי, עכשיו אתם לוחצים edit profile, יורדים הכי למטה, יש לכם 1.7.10 forge save profile ונכנסים למשחק. עכשיו אני אחזור אליכם בתוך המשחק. אז חזרתי אליכם והנה אני פה במיינקראפט, זה סתם כזה סתם דמות, כל פעם אתם יכולים נגיד להיכנס לפה, לחזור, ישתנה לכם. פה זה הסקין שלכם, אבל זה 1.7.10 זה לא מראה. אתם רואים שאנחנו בפורג' מודס, הנה המוד של השיקויים, של הארמור, של iPixel, של אופטיפיין. אז אם אתם רוצים, אתם לא חייבים, למי שמומלץ מאוד למי שעם המוד של iPixel, אתם בוחרים את הארמור סטטוס, עושים קונפיג, פה זה כל ההגדרות, פה אתם משנים את זה איפה שזה יהיה. כדאי לכם לעשות טופ רייט, אני לא דילגתי על זה. אתם עושים טופ רייט,
ובכל השאר אתם פשוט לא נוגעים, עושים דאון, נכנסים, בוא ניכנס למקום כלשהו. וואי. יופי, הנה אני פה. עכשיו, אתם רואים, אני אלבש את כל הארמור. אתם תראו הכל מהצד הזה, כי ככה זה עדיף עם המוד של iPixel, כי עם המוד של iPixel זה יראה את זה פה בפינה למעלה, ככה שזה יותר נוח. אם אתם לא רוצים לגעת שזה יהיה פה מצד שמאל, אתם פשוט לא נוגעים בזה, אתם משאירים את זה איך שאתם רוצים. ודרך אגב, גם אם יש לכם הרבה דברים, לדוגמה, כמו בואו ו-Arrows, אז הנה בואו, ניקח Stack Arrows. אתם רואים איפה שפה בצד, אתם רואים פה בצד איפה שהבואו, על הבואו זה מראה כמה Arrows. נגיד נזרוק חצי Stack Arrows, זה יראה לכם שיש לכם חצי Stack. כל פעם שאתם תראו, פשוט עכשיו זה לא מבזז לי כי אני בסרוק בגיימוד. תראו, אני עושה גיימוד, אני אראה. זה מראה לי שיש לי, עכשיו נשאר לי כמו שארוז, עכשיו אני אראה מוד. ואני עוד פעם זה מבזבז. זהו, אז זה כל המוד. אם אהבתם, תשאירו לייק. אם אתם מסתבכים במשהו, לא יודעים מה לעשות, אז אתם מוזמנים לפנות אליי או בתגובות או בסקייפ, הסקייפ שלי בדיסקריפשן. ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.